אולם הפעם אני רוצה לדבר קצת על הנושא של האין סוף, ואני רוצה להסביר מה גדול יותר מהאין סוף ולמה גם האין סוף הוא לא באמת אין סוף, שזה בעצם אותו דבר. כי אם יש משהו גדול ממנו אז הוא לא אין סוף, ואם הוא עצמו לא אין סוף אז במילה יש משהו גדול ממנו. והעניין הוא די פשוט. אחת מהטעויות של אלה שמתעסקים בעניין מהותו של האין סוף היא שהם אומרים האין סוף הוא ישות בלתי מוגבלת. זאת אומרת, כל מה שיש בעולם שלנו יש לו סוף, יש התחלה ויש סוף. מה הסוף של כל הדברים בעולם? המקום והזמן שלהם. כל דבר ודבר בעולם יש לו סוף של מקום וזמן, הוא נמצא במקום מסוים בזמן מסוים, תמיד אפשר לחלק אותו ליחידה של מקום וזמן. ומה בעצם הישות שממנה מורכב הכל? הכל מורכב מישות אינסופית, מישות שבה אין מקום וזמן, ושבו הכל אחד, ושבו הכל אין סוף, מקום של שלמות, מקום של מוחלדות, מקום של אחדות, וכו' וכו'. והעניין הוא שפה בעצם יש טעות. ומה הטעות? הטעות היא שהאין סוף גם הוא ישות מוגבלת. ולמה אין סוף הוא ישות מוגבלת? אז אלה שהם רגילים פשוט לחשוב בצורה מקובעת, הם אומרים, מה זאת אומרת? איך אין סוף יכול להיות ישות מוגבלת? הרי הוא אין סוף, הרי הוא ללא סוף. אבל מה שהם לא קולטים, שבעצם ההגדרה שלו, בעצם זה הגבלנו אותו. זאת אומרת, הרי מה ההגדרה של האין סוף? אין סוף. מה זה אין? אין זה גבול, אין זה גדר, אין זה הגבלה, אין זה הגדרה. מה אמרנו? אמרנו שהוא לא סוף. האין סוף מוגבל בכך שהוא לא סוף. זאת אומרת, אם יש לנו מציאות, ובתוך המציאות יש לנו גם אין סוף, וגם הרבה ישויות סופיות, כי הרי אין סוף יכול להיות אחד, וישויות סופיות יכולות להיות הרבה. זאת אומרת, אם ניקח אין סוף, נגיד ניקח ציר מספרים אין סוף, אין סופי, יש לנו בתוכו הרבה מספרים שהם כל אחד סופי, ממספר עד מספר, ויש לנו גם את הציר כולו שהוא אין סופי. נגיד לדוגמה, נגיד ניקח את מימד הזמן, או מרחב מקום, הם אין סופיים, אבל בתוכם יש ישויות שהן סופיות. עכשיו, ניקח את האין סוף הגדול ביותר, את האין סוף שהוא בעצם מכיל בתוכו את המקום ואת הזמן ואת סך כל הדברים כולם, אז יש אותו ויש גם את כל הישויות הסופיות שלנו, שם המקום והזמן וכו' וכו' וכל מה שיש בהם. וזה בעצם אומר שהמציאות כמקשה אחת מכילה בתוכה גם את האין סוף וגם את הישויות הסופיות. זאת אומרת שהאין סוף הוא בעצם מוגבל. במה האין סוף מוגבל? בכך שהוא לא יכול להיות סוף, בכך שהוא לא מצומצם, בכך שהוא בלתי סופי. זה בעצם סוג של מגבלה. ואני אתן את זה מאוד כיוון. גם בשלמות יש חיסרון. מה החיסרון של השלמות? ניקח שלמות מוחלטת, ניקח את כל הדברים בעולם, נחבר אותם לדבר אחד, ניצור שלמות. מה השלמות? מה החיסרון של השלמות? החיסרון של השלמות שהיא חסרה את החיסרון. זאת אומרת, המציאות מכילה בתוכה גם שלמות וגם חיסרון, והשלמות יש לה חיסרון. מה החיסרון של השלמות? שאין בה חיסרון, זה גם כן שלמות, גם לחיסרון היא זכות קיום. כי המציאות כמקשה אחת היא גדולה יותר מאשר האין סוף או מאשר השלמות, כי השלמות היא רק חלק מהמציאות. יש שלמות ויש חיסרון, גם וגם, לא רק שלמות, לא רק חיסרון. זאת אומרת, האין סוף הוא לא ממלא את כל המציאות. ואני לא מתכוון, כשאני אומר מציאות אני לא מתכוון ליקום, כשאני אומר מציאות הכוונה כל מה שנמצא, כל מה שמצוי, גם אם נגדיר אותו כעין, גם אם נגדיר אותו כאף, זה לא משנה איך נגדיר אותו. בשורה התחתונה, מאחר שיש לנו גם אין סוף וגם צמצומים כאלה ואחרים, זה בעצם אומר שהאין סוף מוגבל. מה מוגבל? יש גבול, יש הפרדה בינו לבין כל שאר הדברים. ואני אתן את זה מאוד כיוון. החיסרון של האין סוף הוא בעצם ההגדרה שלו. החיסרון של כל דבר ודבר בעולם הוא בעצם הגדרתו. ברגע שהגדרת דבר כלשהו, בעצם זה צמצמת אותו. בעצם זה שהגדרת אותו, בעצם זה שייחסת לו משמעות. זאת אומרת, אם אתה מצליח להבין בראש שלך את המשמעות של הדבר, אוטומטית צמצמת אותו, אוטומטית הגבלת אותו. למה הגבלת אותו? הגבלת אותו למשמעות שלו. ברגע שאמרת לדוגמה על נייר שהוא נייר, בעצם הגבלת אותו. הגבלת אותו שהוא לא כיסא, שהוא לא שולחן, שהוא לא שמש, שהוא לא זמן, שהוא לא מקום וכו' וכו'. אותו דבר, כאשר לקחת ישות X כלשהי ואמרת ישות אינסופית, בעצם הגבלת אותה. ומה הגבלת אותה? הגבלת אותה שהיא אינסופית, שהיא לא כל שאר הדברים. יותר מזה, גם אם ניקח ישות ולצורך העניין נגיד שהיא בלתי ניתנת להגדרה, גם בזה הגדרנו אותה. כי מה בעצם אמרנו? אמרנו שיש ישות שהיא בלתי ניתנת להגדרה, הגדרנו אותה
בחוסר היכולת להגדיר אותה. זאת אומרת שגם היא בעצם מוגבלת. וכמובן שאפשר עוד להביא עוד הרבה דוגמאות, הנושא הוא די פשוט. כל דבר שהוא מוגדר, יש לו בעצם חיסרון. מה החיסרון שלו? שהוא לא כל שאר הדברים. כי המציאות מכילה בתוכה גם את ההגדרה וגם את שאר הדברים ששונים מההגדרה. וגם אם יש משמעות לדבר, אז אם זה שיש לו משמעות, זה אומר שיש לו חיסרון. למה יש לו חיסרון? כי המשמעות שלו מגבילה אותו. הוא לא, כאשר אתה אומר על דבר מסוים שהוא טוב לדוגמה, בעצם הגבלת אותו, אמרת שהוא לא רע, אז הגבלת אותו. ויבואו החוכמולוגים ויגידו, כן, אבל להיות שלמות, להיות שיהיה לך חיסרון שאין לך חיסרון, זה עדיף מאשר שיהיה לך חיסרון שאין לך שלמות. זאת אומרת, החיסרון של השלמות שהיא שלמות יותר טוב מהחיסרון של החיסרון שהוא, מהחיסרון של החיסרון שהוא חיסרון. אבל זה לא נכון, כי מצד האמת האובייקטיבית, במהות, אין הבדל, צמצום זה צמצום. אם אתה אומר על מישהו שהוא רק רע, או אתה אומר על מישהו שהוא רק טוב, שניהם גורים באותו מידה. אם אתה אומר על מישהו שהוא רק שלמות, בלי חיסרון, או מישהו שהוא רק חיסרון בשלמות, שניהם גורים באותו מידה. מבחינה אובייקטיבית אין הבדל בין הישויות האלה. וממילא גם כן זה אומר, מי שיבין את מה שאני אומר, שהאין סוף הוא לא מחויב המציאות. למה הוא לא מחויב המציאות? כי הוא רק אפשרי. כי יש אין סוף ויש סוף. זאת אומרת שהוא לא מחויב המציאות. זאת אומרת, כמו שאנחנו אומרים שהאין סוף, שהסוף נוצר מהאין סוף, אפשר אולי להגיד שהאין סוף נוצר מהסוף. זאת אומרת, יכול להיות הפוך. בכלל הכל יכול להיות הפוך. הרעיון הוא שהמציאות מכילה בתוכה גם אין סוף וגם סוף. ואף אחד לא יכול מצד האמת לדעת מה קדם למה. כי מה אומרים? אומרים יש אין סוף שקדם לדברים הסופיים, שצמצם את עצמו לכאורה. אפשר להגיד הפוך, אפשר גם להגיד הפוך, אפשר להגיד לא. יש המון צמצומים שיחדו את עצמם לאין סוף. אולי הצמצומים מתאחדים לתוך אין סוף, אולי הצמצומים יוצרים את האין סוף. מי אמר שאין סוף עושה את הצמצומים? הרי זה בעצם כמו מטבע שיש לו שני צדדים. מצד אחד יש לנו את האין סוף, מצד שני יש לנו את כל הצמצומים. אפשר להגיד מי החליט שהאין סוף מהווה את הצמצומים. אולי הצמצומים מהווים את האין סוף, אולי זה בדיוק הפוך. יכול להיות הפוך. כי הצמצומים ממלאים את כל המקום. זאת אומרת, מי שיתבונן בדבר הזה יראה שכל ישות וישות בעולם יש לה גם היבט של סוף וגם היבט של אינסוף. ומי מחליט מה חזק יותר ממה, האם החלק הסופי או החלק האינסופי? ובכל מקרה, מכאן אנחנו בעצם מגיעים לאינסוף הגדול יותר. האינסוף הגדול יותר הוא האינסוף האמיתי, האינסוף שבו יש אחדות מלאה בין הסוף לבין האינסוף, בין הנפרדות לבין האחדות. יש המציאות שלנו שמכילה בתוכה את האינסופיות, את הכלום, את העין, את ההיעדר המוחלט של המקום והזמן, בו זמנית לצד המקום, זמן, אירועים, מצבים, ישויות, המציאות שמכילה את הכל כישות אחת, שזה בעצם אומר שהמציאות היא גדולה יותר מאשר היקום. כי אם אני אומר שהמציאות מכילה בתוכה גם את העין, את האין סוף, שהיה לפני הבריאה, לפני המפץ, לפני הכל, שגם כרגע מהווה את הכל, והיא מכילה בתוכה גם את מה שיש אחרי הבריאה, אחרי המפץ וכו' וכו', זה בעצם אומר שהמציאות יותר גדולה מאשר מה שהיה לפני ומאשר מה שיש אחרי, כי היא מכילה בתוכה את שני הדברים. והחיבור של שני הדברים כישות אחת הוא בעצם האין סוף הגדול יותר. וכמובן שגם כאן אפשר לשאול שאלה, כי גם הוא מוגבל. למה הוא מוגבל? למה גם האין סוף הגדול יותר מוגבל? למה המציאות עצמה היא גם כן מוגבלת? כי היא רק מה שהיא. זאת אומרת, אפשר להגיד, תראה, המציאות היא מכילה בתוכה את האין סוף ואת הסוף כישות אחת, אז היא מוגבלת בכך שהיא לא מכילה אותם כישות נפרדות. אז אפשר להגיד, לא, האין סוף הגדול יותר הוא מכיל בתוכו גם את האין סוף ואת הסוף כישות אחת, והוא גם מכיל אותם כישות נפרדת בו זמנית. אבל עדיין, ברגע שהגדרת אותו, בעצם הגבלת אותו, כי זה אומר שהוא לא מכיל אותם בצורה אחרת, אלא דווקא בצורה מסוימת וכו' וכו', וככה זה נמשך עד אין סוף. כי תמיד אפשר להגיד שיש מציאות גדולה יותר, שמכילה בתוכה גם את האין סוף ואת הסוף כישות אחת, וגם כישות נפרדת וכו' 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 וכו'. בשורה התחתונה המסר הוא פשוט, האין סוף גם הוא יש לו חסרונות, גם לשלמות יש חסרונות, גם כאשר הכל טוב יש חסרונות, גם כששמחים תמיד יש חסרונות. החיסרון של כל דבר זה שאין לו את ההפך שלו. החיסרון של האין סוף שהוא אין סוף, שהוא לא סוף, זה חיסרון, אין לך סוף. אין לך גבולות, אין לך יכולת לצמצם את עצמך, אין לך יכולת לחוות חיסרון, אין לך יכולת להיות מצומצם. ויש לנו את הצמצומים, יש לנו את האינסופיות, והמציאות כולה כמקשה אחת שמחברים את האינסוף והסוף,
אז בעצם זה האינסוף האמיתי, וזה כמובן, זה עצמו החיבור של אינסוף והסוף, הוא עצמו ממשיך עד אינסוף, כי תמיד אפשר להגיד שיש לנו מה שנקרא מקיף גדול יותר וגדול יותר וגדול יותר. ושיהיה לכולם המשך יום אינסופי שמחובר לסוף.